ניתוח הצעת התקציב שתידון מחר בממשלה מעלה כיוון מדאיג של חיזוק מעמדו של משרד האוצר. במקום שהמשרדים המקצועיים כמו רווחה, בריאות וחינוך יוכלו להחליט לגבי ההוצאות מתקציבם, משרד האוצר מקבל את הסמכות לנהל יחד עם משרד ראש הממשלה ועדה שתקבע איזה תוכניות יקוצצו ואיזה יישארו. את החלטות הממשלה מכפיפים לתכנון תקציבי תלת שנתי. יחד עם הדיון החפוז בממשלה השנה, אנחנו חוזרים אחורה לשנים שבהם לא התקיים דיון ציבורי אמיתי בתקציב, והיחידים ששלטו בו היו משרד האוצר.